חזרנו. הם עורכים מבצעים מסווגים כמעט כל לילה בדממה מוחלטת. בבוקר בדרך כלל לא תשמעו על זה כלום. ולא פעם הם אפילו מעדיפים לתת את הקרדיט ליחידות אחרות, ובלבד ששיטות הפעולה הייחודיות שלהם לא ייחשפו. 35 שנים מלאו בימים אלה לימ"מ, היחידה המיוחדת ללוחמה בטרור של משמר הגבול, אחת מחמש היחידות הטובות ביותר בעולם למלחמה בטרור. לרגל האירוע הזה, בניגוד למנהגה, אישרה היחידה לצלם זיו קורן ללוות את הלוחמים שלה. במשך חודשים זיו תיעד את הימ"מניקים ולא האמין למה שנקלט בעדשת המצלמה. זה נראה כמו סרט מלחמה הוליוודי עם תקציב ענק לאפקטים מיוחדים, אבל זה לא. זו המציאות הביטחונית היומיומית שלנו. כתבתו של רוני דניאל, צילומים זיו קורן. יש חוזק מיוחד בתמונה קפואה. זו שבהבזק מתעדת מצב, לא סרט נע, דווקא הריחוק היחסי, הסיטואציה הסתומה, שאין לה עבר או עתיד, יש לה רק הווה. ויכול להיות שזו הדרך היחידה המתאימה, באמת, לתעד את הימ"מ, היחידה המשטרתית הכל כך מיוחדת, בתנאי שהצלם הוא זיו קורן או דומיו, והעיבוד הטלוויזיוני מסור בידיים יצירתיות במיוחד. יחידות מובחרות נולדות לעתים קרובות מתוך כישלון. כך זה קרה גם במקרה של הימ"מ. כישלון חילוץ בני ערובה מבית הספר במעלות, סיירת מטכ"ל נשלחה אז לשם, הבהיר את הצורך הדחוף ביחידה מיוחדת שתתמחה בכל סוגי חילוץ בני ערובה, בעצם כזו שתדע לעשות כמעט את הכל. היחידה היא מאגדת בתוכה את כל היכולות in-house, מה שבדרך כלל במקומות אחרים זה איזשהו שילוב של כמה יחידות במבצע אחד על מנת להשיג את כל היכולות, שבעצם ביחידה הן קיימות כדבר אינטגרלי בתוך המבנה הארגוני שלנו. לוחמים, חלקם בגילי, אתה יודע, אני עוד מעט בן 40, הרבה מאוד מהלוחמים גילי, עם ילדים, עם משפחות. כמי שמתעד צבא וביטחון ב-20 שנה האחרונות, נתקלתי בלוחמים ברמה באמת מדהימה. מדהימה עם כמות יכולות פרלליות, פשוט מטורפות, זאת אומרת, הם עושים הכל. 4 חודשים תמימים ליווה זיו קורן את היחידה באימונים ובמבצעים, ממעצר לכאורה פשוט של חשוד בפלילים. אז ערב מודיעים לי למחרת בבוקר יש איזשהו מבצע פלילי דווקא, שצריך לעצור איזה מבוקש. טוב, אני צלם ממושמע, קם ב5, מגיע בבוקר ליחידה, מתארגנות, מצטייד עם מה שצריך, יוצאים ברכבים לאיזושהי נקודה שממנה תצא הפעולה. אנחנו פה בפריקה מהרכב, הבן אדם לא הספיק אפילו בקושי לקום מהכיסא, מוודאים שזה הבן אדם, עוצרים אותו, מכניסים אותו לרכב ונעלמים מהמקום. יש שעון במצלמה, ואני יכול בעצם לראות מתי צולם הפריים הראשון ומתי צולם הפריים האחרון על השנייה. בעצם אני עובר ואני רואה שכל
כל המבצע, מהרגע שיצאנו מהרכב ועד שחזרנו והיינו שוב בתנועה, היה 1:26 שניות. ובהתלהבות הממושכת הזו של זיו כהן, יש גם כמה רגעים העין לא ממש תופסת. מתקשרים אליי איזה ערב, אומרים לי, יש אימון של הקופים. הקופים זה הלוחמים שמאומנים בפריצה מגובה. רוברט קאפה פעם אמר, אם התמונה לא מספיק טובה, זה אומר שאתה לא מספיק קרוב. אז אני תלוי על החבל. עכשיו המצלמות מאובטחות אליי מאחורה, שלא תיפול לי מצלמה למטה ותהרוג מישהו. עכשיו, כל עוד הייתי עסוק בקטע הטכני של לבדוק מה קורה ואיך אני עומד ואיך אני מצלם וזה, הייתי נורא עסוק, שום דבר לא הפריע לי. פתאום אני אומר לעצמי, רגע, חבר'ה, איפה אתם? כאילו, אני מסתכל למטה, אני בגובה של לדעתי משהו כמו, לא יודע, 200-300 מטר מהרצפה. שהיה לי קצת זמן לחשוב, זה פתאום היה נראה לי טיפה בין מפחיד למשעשע. כשמשימת הימ"מ לחלץ בני ערובה מכל מקום, אז כל מקום הוא בעצם אתר אימונים. אוטובוס, מטוס, אתרי בנייה, כן, גם בתי ספר. זה אימון שהוא גם חבלה וגם אב"ח. השתלטות על בית ספר שידוע שהוא ממולכד. כל הפעילות עוד קורית עם מסכות וחמצן, מאחר והמקום כביכול נגוע באיזשהו טרור בלתי קונבנציונלי, ובסביבת העבודה הזאת הם צריכים לאתר את מטעני החבלה. פה מגלים את התיל הממעיד. ופה מגלים רימון נוסף שמחובר לתיל הממעיד, שהוא מדובר בחושך מלא עשן. פה גם לא יכולתם תקשורת כולה עם מסכות, מסכות אב"ח. הכל בסימנים, מבינים אחד את השני בצורה יוצאת דופן. עכשיו זה באמת מצולם בבית ספר. פשוט נכנסים לאיזשהו בית ספר, מאוחר בלילה, מבצעים שם איזשהו תרגיל, יוצאים כלא היה, ולמחרת הבוקר תלמידים מגיעים, הכל בסדר. פה בעצם מדמה רכב עם חמושים שנגש בקיר, ואז שחררו את הכלב. עכשיו, הכלב רגיל בדרך כלל לקפוץ על הנהג. הכלב קפץ באוויר וראה שהנהג, החלון שלו סגור. ואז באוויר הוא כבר קלט שהוא בחלון הלא נכון, והוא ממש נעצר כמו במטריקס, כזה נעצר באוויר, זיהה את מחזיק הנשק ויושב בכיסא מאחור, ופשוט זינק פנים על החלון האחורי והשתלט עליו.
האמת שהיכולות שלהם, גם של הכלבים, הן באמת מעוררות הערצה. להבדיל ממקומות אחרים, אצלנו הכלב הוא חלק מהכוח, חלק אינטגרלי בכוח. מבחינתנו ההתייחסות אליו כאל לוחם לכל דבר בעניין. התיעוד של זיו קורן מאפשר לנו אפוא מבט חטוף מאוד, כפו מעט מטבע הדברים על היחידה המיוחדת של המשטרה, שגם זרים באים ללמוד ולהתאמן איתה. לכל אחת מן היחידות האלה ברחבי העולם עוד יבוא יום שבו יצטרכו להפגין על באמת את היכולת. לימ"מ זה כנראה קרוב יותר מאשר במקומות שלווים. אנשים צריכים לדעת בסוף שיש יחידה שהיא יחידה טובה, מקצועית, ושהם יכולים להיות ככה יותר רגועים, ושברגע שיצטרכו אותנו, אנחנו נהיה. רוני, אני יודע שאתה כמובן יורד לפחות פעם בשבוע את עזריאלי בסנפלינג, וזה לא מרשים אותך. בכל זאת יש תחושה... לא, זה נורא. יש תחושה שזו יחידה שלא מקבלת מספיק קרדיט. זאת יחידה שעדיין, למרות איכותה, באמת, קטונתי מלחלק פה צלה שלנו, זו יחידה באמת באיכות מאוד מאוד גבוהה. שמה, זה לוחמים שזה מקצועם בחיים, 30, 35, אנשים מאוד מיומנים. זו יחידה שכל פעם שיש צורך, צריכה להיאבק על מקומה, על בחירותה בלבצע חילוץ של בני ערובה. אני חושב שגם בצבא כבר מבינים היום שהיחידה הזאת טובה יותר מהאחרות, הצבאיות, במשימות האלה של חילוץ בני ערובה, בכל אחד מן התסריטים האפשריים.